שלום לכולם. Buzzwords. בשנים האחרונות, הבאזוורד הכי חזקים בתעשייה, סביב בינה מלאכותית, אנשים ממלמלים אותם בכל מקום, Deep Learning, Machine Learning, למידה עמוקה, צוותי פיתוח מתהדרים בהם, אותות איתורי גבורה, ובעיקר יזמים זורקים את המילים האלה בכל מקום, כאילו זה לא מילים, כאילו זה כשפים שיביאו להם כספים ממשקיעים, וכנראה זה באמת נכון, זאת אומרת, זה עובד ככה. במבט ראשון נראה שמדובר במסיבה לדאטה סיינטיסטים בלבד, לעצמאים, לאנשי עיבוד תמונה, אבל זה באמת רק במבט ראשון, כי במבט שני, ואולי לאנשים כמונו שמתעסקים בתשתיות, אז במבט כבר במבט ראשון, רואים שהתחום הזה של למידה עמוקה מגדיר סט גדול של בעיות אינג'יניריות מאוד קשות, ומישהו צריך לקודד אותם ומישהו צריך לטפל בהם, ועל זה אנחנו נדבר היום. יחד עם האתגרים האלה ועם הבעיות האלה, יש צורך לפעמים להשתמש בתשתיות שיעזרו לעשות חלק מהעבודה הזו, ו-MLIR זה אחת מהתשתיות האלה, ועל זה נדבר היום. אז היי, שלום לכולם, כיף שבאתם. אני דפנה, דפנה מרדכי. למדתי מדעי המחשב באוניברסיטה העברית וסיימתי ב-2008. אני עובדת מעט בתעשייה, בעיקר ב-C ו-C++, יש לי הרבה מאוד ניסיון בתחום של Embedded, של IoT, ובשנים האחרונות בתחום של למידה עמוקה. אני מאוד אוהבת טכנולוגיה, אני מאוד אוהבת לדבר במיטאפים, בכנסים ולשתף ידע, ואני מקווה היום לעשות קצת מהשיתוף הזה איתכם. אז מה נעשה היום בהרצאה? להרצאה הזו יש שלושה חלקים. הדבר הראשון, אנחנו צריכים קצת לדבר על קומפיילרים. כמו שהבטחתי בתוכניה, לא צריך רקע בקומפילציה, לא צריך רקע בדיפ, צריך רק להקשיב ולעקוב ולהיות סקרנים. כדי להבין את התחום הזה של MLIR ולקומפיילרים לדיפ, צריך קצת להבין על קומפיילרים. צריך להגיד בכמה מילים מה זה התחום הזה של בינה מלאכותית ואיזה ספציפית מידה עמוקה ואיזה בעיות בעצם הוא מצריך מאיתנו לפתור. וכמובן נדבר גם על MLIR וממש נראה איך הפריימוורק הזה נראה בפועל. לא תצאו מפה מהנדסי קומפילציה, כן, לא בחצי שעה. אבל אני חושבת שכן תוכלו לצאת מכאן עם הבנה מאוד טובה של העקרונות ושל הארכיטקטורה של הפתרון הזה שנקרא MLIR. אז נתחיל בהתחלה, וההתחלה זה LLVM Compiler. אני מניחה שבטח יש פה הרבה אנשים שמכירים את השם הזה. קומפילציה, once upon a time, לפני הרבה שנים, כמעט 20 שנה כבר, כמובן, מה זה קומפיילרים? היא פותרת את הבעיה הבאה. אנחנו לוקחים source code, אנחנו מעבירים אותו, מתרגמים אותו למשין קוד. ופעם מה שהיה קורה זה שעבור כל שפה עילית ועבור כל חומרה ספציפית היה נכתב קומפיילר, וכמו הספגטי הזה שאתם רואים פה, היה הרבה מאוד יתירות בתחום הזה. הדבר שהכי חשוב לזכור לאורך השיחה זה שבעצם קומפיילר במהות שלו, בהכללה הכי רמה גבוהה שלו, עושה שני דברים. תרגומים, העברה מייצוג אחד לייצוג אחר, וכל מיני טרנספורמציות, בעיקר בשביל אופטימיזציות, כדי שהפרפורמנס יהיה יותר טוב ושהוא יהיה יותר מאופתם למכונות ספציפיות. ואת שני הדברים האלה, קומפיילר תמיד צריך לעשות בצורה שמשמרת סמנטיקה. זאת אומרת, מה שהתכוון המשורר, כלומר המתכנת, צריך להישמר לכל אורך הקוד, לא משנה איזה אופטימיזציות אנחנו עושים. אז ככה באמת היה נראה העולם לפני LLVM. ואז הגיע LLVM. LLVM זה טכנולוגיה שהיא אופן סורס שקיימת כבר פחות או יותר 18 שנה, והיא עשתה שינוי מאוד גדול בזה. בואו נבין מה האינטואיציה שהייתה מאחורי השינוי הזה ואיך זה היה בנוי. אז אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אם אנחנו אפילו סתם נסתכל על הבעיה, אנחנו נוכל לראות שיש לנו צד אחד שהוא Hardware Agnostic Operations, פעולות שהן לא קשורות לאיזה חומרה. צריך לפרסם את C ו-CPP, צריך לראות שאף אחד לא שכח נקודה פסיק, יש שם סט של דברים שהם לא קשורים בכלל לאיזה חומרה זה ירוץ בסוף. ומצד שני, יש דברים שהם Agnostic Operations, שזה אומר שבסוף יש מכונות ספציפיות שיכולות להריץ סט פעולות מסוים, וזה לא משנה אם הלולאה נכתבה בג'אווה או ב-C++. אז באמת, הרמה הכי טריוויאלית להגיד, בואו נחלק את העניין הזה לשניים, וככה נעשה בעצם שימוש פשוט בעיקרון של מודולריות, כן? כמו שלמדנו בבית ספר למדעי המחשב. LLVM באמת מגדיר את הצד שהוא הפרונט-אנד, הצד שהוא הבק-אנד, ובגלל ש-LLVM הוא אופן סורס, כל הספגטי שהיה בצד שמאל של של השקף, בעצם עכשיו מהנדסים מכל רחבי התעשייה יכולים לעבוד על הפרונט-אנד של C ו-C++, באמת זה נקרא קלאנג, ולעבוד על זה ביחד, ולא לשכפל את זה שוב ושוב בכל קומפיילר שהם בונים.
אז השמות שאתם רואים פה זה שמות של פרונטנדים שונים, שהם חלק מהתשתית הזו שנקרא LLVM. בצד השני יש לנו את הבקאנד, שוב, הוא לא בכך יהיה אופן סורס, כן? כל חברה שמייצרת חומרה, היא תתמוך בצד שלה של הבקאנד ותעשה שם פעולות שקשורות לבקאנד. סתם כדי שיהיה לנו בראש איזה סוג דברים, אז הפרונטנד יטפל בלקסיקל אנליסיס, סינטקס אנליסיס, סמנטיק אנליסיס, כל מיני דברים שאנחנו מכירים מקומפילציה, והבקאנד יטפל בדברים שהם באמת תלויי מכונה. אי אפשר לעשות הכללה לכמה רגיסטרים יש על כל מכונה, כן? צריך בסוף יש מספר קבוע ומישהו צריך לטפל בהם. מישהו צריך לעשות instruction selection, גם מבחינת אופטימיזציות, גם מבחינת נכונות, כל מכונה יש לה משהו אחר. אלה דברים שאי אפשר לפתור once and for all, אלא באמת כל חומרה. אבל גם בצד הזה יש בעצם פחות יתירות, בגלל שעכשיו לא צריך לכתוב את זה עבור כל קומפיילר. אפשר לכתוב את זה פעם אחת בשביל הבקאנד של חומרה מסוים. אבל אוקיי, יש כאן שני צדדים, איך הם ידברו מביניהם? אז אחד הדברים הגדולים ש-LLVM עשה, ובגלל זה הוא גם תפס כל כך טוב בתעשייה, זה סטנדרטיזציה של ה-IR. הקוד שלנו ב-COC++ עובר לאיזשהו ייצוג ביניים. הייצוג ביניים הזה, איזשהו intermediate representation, אתם בטח מכירים כל מיני ייצוגים ביניים, או כמו אסמבלי בעצם. זה מין אבסטרקציה של אסמבלי, מתוקננת, כולם הולכים לעבוד את הפרונט-אנד שלהם, להעביר ל-LLVM-IR, ואז שיש להם קוד ב-LLVM-IR, הם יכולים לכתוב פעם אחת ולתמיד את הבקאנד שלהם למכונה ספציפית. אז אחד הדברים הכי גדולים שהם עשו, זה בעצם כולם עובדים על אותו דבר, וזה גם מה שמאפשר לאנשים לשלב כוחות לאופן סורס. איך נראה LLVM-IR? זה מוויקיפדיה, אתם יכולים להיכנס להסתכל. שוב, המטרה היא לא להבין או לקרוא את זה עכשיו, סתם שיהיה לנו בעין שלא מדברים על דברים תיאורטיים. מי שמכיר את המונחים הוא SSA form, הוא typed, הוא 3 address code, מי שמכיר קצת reverse engineering או x86, חלק מהדברים יכול להיות יותר. אז שוב, עשינו סטנדרטיזציה, עשינו תקנון, וכולם עכשיו עובדים עם אותו IR, לפחות ברמה מסוימת. אבל LLVM הגדילו לעשות ועשו יותר. הם אמרו, אוקיי, יש דברים שאפשר למתוח פה את כל מה שאנחנו עושים באמצע, וזה נקרא המידל-אנד. זה ה-LLVM אופטימייזר. כל מיני בעיות שהן לא תלויות בשפה, והן לא תלויות בחומרה, אפשר עכשיו לעשות ב-LLVM-IR באופטימייזר. ויש שם הרבה מאוד בעיות, שעכשיו אפשר לפתור אותן once and for all, ובקוד שיתופי, ולמצוא בגים מהר. כל מיני דברים. למשל, אם מפתח כותב לולאה, והוא שם קוד של לולאה, שלא תלוי באינדקסים של הלולאות. ועכשיו זה יקרה שוב ושוב ושוב. זה לא חשוב אם מישהו כתב את הלולאה בג'אווה, וזה לא חשוב אם זה הולך להתקמפל לארם או ל-X86. בייצוג של LLVM-IR אפשר לעשות אופטימיזציות מהסוג הזה, להוציא את זה החוצה, ובאמת זה הקפיץ מאוד את הרמה של קומפיילרים, וזה בעיקר קיצר שאנחנו מפתחים קומפיילרים. כי once יש את כל הדבר הזה, אם עכשיו יש שפת תכנות חדשה, אנחנו רק צריכים לכתוב לפרונט-אנד, וכל השאר ינגן מעצמו. ואם יש חומרה חדשה, אנחנו לא צריכים עכשיו לעבור לכל השפות ולראות איך אנחנו מממשים את זה. אנחנו כותבים עוד בקאנד, וכל שאר הדברים יעבדו מעצמם. אז הדבר הזה גם מגדיר מונח שנקרא 3-stage compiler, שזה בדיוק מה שראינו עכשיו, וזה עובד מעולה, וזה בנוסף לכל שאר הדברים, הופך את LLVM לכלי מאוד מאוד חזק. אז נסכם, אנחנו יודעים כבר מה זה LLVM, זה 3-stage compiler, יש לו front-end, middle-end עם הרבה מאוד אופטימיזציות, יש לו back-end, הוא בעצם מממש את העיקרון הזה של מודולריטי, ובגלל זה יש הרבה מאוד ריוז של קוד. הוא חידש בזה שיש IR, intermediate representation, מתוקנן, הוא open source-y, ומה שגם חשוב לומר על זה, זה שגם הכלי דיבאג שלו הם open source. לפתח כלי דיבאג, אתם בטח יודעים מהעבודה שלכם, ובטח מי שמתעסק עם קומפיילרים, יכול לקחת הרבה מאוד... ובאגים בכלי דיבאג, שאחר כך אנחנו צריכים אותם ביום-יום לעבודה, זה ממש לא נעים וזה מפריע לפיתוח. אז העובדה שיש בפלטפורמה הזו את כל הכלי דיבאג as is, ולא כל קומפיילר צריך לפתח את זה עכשיו לעצמו, זה כבר חוסך לנו הרבה מאוד זמן. אז זהו, זה קיים כבר כמעט 20 שנה. איך זה קשור לדיפ לרנינג ומה הקשר של זה ל-MLIR? אז כמו שהבטחתי, לא צריך להכיר דיפ לרנינג. אני למשל סיימתי ב-2008, לא היה שום דיפ לרנינג, לא למדתי על זה כלום באוניברסיטה. אז רק נזכיר קצת איזה סוג בעיות יש בעולם הזה של דיפ לרנינג. הדבר הראשון שחשוב להבין זה שמדובר בגרפים חישוביים. גרפים חישוביים מאוד מאוד גדולים, הם בנויים, כל הנודים האלה, זה אופרטורים מתמטיים, כל מיני קונבולוציות, שנכנס אליהם הרבה הרבה מאוד דאטה, כמויות עצומות של דאטה, והדרישה לפרפורמנס היא דרישה מאוד מאוד גבוהה. שמתי פה כל מיני סוגי דאטה שיכול להיכנס לעולם הזה של דיפ, לא כולם נכנסים לכל ארכיטקטורה, אבל זה יכול להיות
איזשהו סיגנל שדוגמים לאורך זמן, זה יכול להיות דאטה נומרי, זה יכול להיות דאטה קטגורי. הרבה מאוד עיבוד תמונה נעשה היום בדיפ, וכמובן NLP, עיבוד שפה טבעית, טקסטים, כל הדברים האלה הם מוזנים אל תוך הרשת, וגם חשוב להכיר שני מונחים קטנים, אחד מהם זה שיש את שלב הטריינינג, שבו אנחנו מזרימים הרבה מאוד דאטה למערכת, הוא עובר בכיוון אחד, הוא עושה back propagation, פחות חשוב, לומד את המשקולות של הרשת, שהמטרה היא כל הזמן להזרים עוד ועוד דאטה, לאמן את הרשת, לשמור איזשהם משקולות, שזה מה שהרשת לומדת. בסוף התהליך הזה של הטריינינג, יש לנו רשת עם משקולות מאומנים, ומה שנעשה עכשיו, זה נשתמש במה שיצרנו, וזה שלב האינפרנס. זה אומר עכשיו שאנחנו נמצאים עם איזשהו רכב, ואנחנו רוצים לזהות לוחית רישוי, המודל למד את המספרים, למד לזהות, ועכשיו כשהרכב מצלם תמונה, הוא יכול להוציא לי את המספרים, סתם כדוגמה. אז בסוף יש לנו מודל מאומן, ולמה הדברים האלה מעניינים אותנו? כי שני השלבים האלה רצים על חומרות אחרות לגמרי. טריינר רץ במקום אחד, אינפרנס רץ במקום אחר, וכבר נדבר על זה עוד. אז הנה סתם דוגמה בשביל שנראה איך דיפ נראה. זה איזשהו פייפר חמוד, אומנותי כזה. מה שאתם רואים פה זה תוצאה של 10 מודלים מאומנים. הייתה ארכיטקטורה אחת, היא יודעת ללמוד סגנון של אמן מסוים. אימנו כל אחד מהמודלים האלה, 10 מודלים שונים, עם הרבה מאוד דאטה של האמן הספציפי הזה. ועכשיו יש לנו 10 רשתות מאומנות. אנחנו נכניס אליה את התמונה הזו, כל מודל למד משהו אחר, אותו ארכיטקטורה, דאטה שונה שזרם ברשת, יש לו משקולות אחרים, ועכשיו האוטפוט הוא לגמרי אחר. זה דוגמה לפרויקט גן. עוד דבר שחשוב לדבר בהקשר הזה של דיפ, זה שזה עולם של הרבה מאוד פריימוורקים, וכמו שאמרנו קודם, הרבה מאוד חומרות. אז בואו שנייה נתעכב על זה. אם לא כולם מכירים מה שיש פה בצד שמאל, זה פריימוורקים שמגדירים את הרשתות האלה, את הגרפים החישוביים האלה שדיברנו עליהם קודם. וקודם כל הם פריימוורקים במובן הזה שדאטה סיינטיסטים שעובדים איתם, כותבים מעט מאוד שורות קוד, ויוצא בצד השני המון המון קוד שרץ על המכונה. אז הם כותבים כמה שורות, אבל בסוף הדאטה שירוץ על זה, המון המון דאטה בהרבה תהליכים, זה פריימוורקים, מעט שורות הקוד שדאטה סיינטיסטית כתבה, לא משקפים מה רץ אחר כך על המכונה. אתם יכולים גם לראות שיש פה כל מיני טכנולוגיות וכל מיני תקנונים, וכל הדברים האלה צריכים לרוץ על כל מיני חומרות. אם אתם מכירים, TensorFlow זה טכנולוגיה של גוגל, PyTorch זה טכנולוגיה של פייסבוק, כל אחד יש לו את הפריימוורק שלו, את הטכנולוגיה שלו, ובסוף כל הדברים האלה צריכים להתקמפל לכל מיני סוגי מכונות. לאיזה סוגי מכונות? אז ממש להרבה סוגי מכונות. בראש ובראשונה יש את ה-TPUs, אקסלרטורים יהודיים שהם פשוט מחשבי על, שהם דיזיינד למקבול, הם דיזיינד להרבה מאוד דאטה, הם דיזיינד לעבוד עם טנזורים גדולים. וזה סוג אחד, כנראה תריצו אותו בענן. יש כמובן את ה-GPUs של NVIDIA, הם היום שולטים בשוק, עושים דברים דומים. כן, GPUs התחילו מעולם של משחקי מחשב, אבל היום הם מריצים דיפ בצורה הכי טובה, זה היום הסטנדרט בתעשייה. אז GPUs, יכולים לרוץ אצלכם, אתם יכולים לקנות GPUs הביתה, אתם יכולים לזכור בענן, כל מיני רכיבים של GPUs. ה-CPUs שלכם יכולים לעשות את זה, אבל זה יהיה מאוד לאט לאמן רשת על ה-CPU שלכם, אבל זה אפשרי, זה לא משהו שהוא לא בלתי אפשרי. ואחר כך בשלב האינפרנס, זה גם יכול לרוץ על כל מיני מכונות. זה, היום כבר מתחילים, אני חושבת שמחר יש הרצאה, להריץ מודלים על מיקרו-קונטרולרים קטנים. ברגע שיש רשת, היא מאומנת, יש לה משקולות, אפשר לעשות לה דיפלוי על כל מיני מכשירים. הם יכולים להיות מיקרו-קונטרולרים קטנים שאף אחד לא תכנן שירוץ עליהם דיפ. אבל זה המצב. וגם על CPUs ועל הטלפונים שלכם, כנראה כבר היום רצים דיפ בכל מיני אלגוריתמי עיבוד תמונה. אז זה שני הצדדים של העולם הזה. עכשיו, עוד משהו שחשוב להבין, זה שכל אחד מהם זה משרה מלאה. כאילו, דאטה סיינטיסטים, דאטה סיינטיסטיות, אלגוריתמים, אלגוריתמיות, הם עובדים במשרה מלאה רק בלקרוא פייפרים, להבין את המודלים, להבין את המשמעויות הסטטיסטיות שלהם, להתמקצע בדאטה, גם לדעת להכיר את הפלטפורמות האלה ואיך לעבוד איתם, אבל הם לא מתמקצעים במאחורי הקלעים ואיך הדברים האלה מתקמפלים. זה פשוט, הם יודעים לקנפג, יש לי כך וכך GPU, או תריץ את זה על CPU, הם רצים לפעמים על הענן, לא תמיד הם לפעמים משנים את איזה GPU הם רוצים לבחור להריץ. זה לא הביזנס שלהם, זה לא ההתמקצעות שלהם, איך הדבר הזה ירוץ מאחורה ועל איזה חומרה. ומצד שני, יש אנשי חומרה שמפתחים חומרה מסקרץ', חומרה יהודית לזה, חומרה לא יהודית על זה, והם לא בהכרח מתמקצעים בדיפ לרנינג ובעולם הזה של דאטה סיינס. אז יש פה גאפ מאוד גדול.
בואו רק, שוב, אותו דוגמה שראינו, המודל עצמו בשביל לאמן את הרשת הוא יותר גדול ממה שאתם רואים פה, אבל התוצר החשוב של הדוגמה הזו שראינו עכשיו, זה בסוף הג'נרייטור הזה, שהוא ייקח תמונה בצד אחד, יריץ אותה ברשת, יוציא תמונה איור מסודר, והדבקתי פה קצת לראות את השורות של הקוד, כמובן יש עוד קצת שורות קוד מאחורה, אבל באמת מדובר במעט מעט מאוד שורות קוד. אז אתם יכולים לראות שפה זה פרינט סקרין מהפייפר, אתם יכולים לראות פה כל מיני קונבולוציות וקונקט וכל מיני פעולות שהם עושים, ובאמת בשביל דאטה סיינטיסטים ככה זה נראה, כאילו אנחנו מגדרים פה תריץ לי רליו, על התוצר של זה תריץ את זה, כאילו זה פריימורקים, כותבים במעט שורות קוד הרבה מאוד דאטה. אוקיי, אז מה קורה בפער הזה? מה יהיה שם? בואו נראה, נתמלל טיפה איזה בעיות יש בפער הזה. אז קודם כל צריך להגדיר את כל האופרטורים האלה, שהרשת בסוף מריצה ושהיא בנויה, כל אבני הבניין האלה. צריך להגדיר אותם, לטפל בכל המקרה קצה שלהם, נכונות, פרפורמנס של הדברים האלה, רק בשביל שבכלל יהיה איזשהו API לעבוד איתו. הדברים האלה הם גרפים חישוביים ענקיים, ויש צורך לעבור עליהם, לבדוק נכונות שלהם, לעשות עליהם אופטימיזציות, וצריך לעשות עליהם אופטימיזציות, אחרת זה ירוץ מאוד לאט. אז יש כאן תחום שלם שקשור בתורת הגרפים ובאופטימיזציות על גרפים. יש הרבה ענייני ניהול זיכרון. בסוף כל הבאפרים האלה בטוח בעולם הזה של עיבוד תמונה, שהתמונות מאוד כבדות, מישהו צריך לנהל את הזיכרון הזה, להקצות זיכרון. מי שעבד פה עם image processing מכיר גם שיש דקויות כאלה של פידודים ו כל מיני נושאים כאלה שהם בדיטיילס, ששוב, דאטה סיינטיסטים לא מנהלים אותם בסופו של יום. יש המון עניין של מקביליות בתחום הזה. אפשר למקבל מודלים, או מה שנקרא מודל פרליזם, על פני המודל, או דאטה פרליזם, והפריימורקים, או לפחות בסופו של דבר החומרה, צריכה לתמוך בכל סוגי הפרלול הזה, או בכל האפשרויות להריץ אותם במקביל. וכמובן, goes without saying, צריך בסוף לקחת את זה ולייצר קוד, machine code לכל הדברים האלה, כמו בכל קומפיילר. אז בדיוק בפער הזה נכנס MLIR. MLIR זה ראשי תיבות של multi-level intermediate representation. זה בעצם תשתית של קומפילציה, במובן הכי רחב של קומפילציה, כן? שאנחנו עושים תרגומים והמרות ואופטימיזציות. ואחד הדברים שהיא עושה טוב, זה באמת לעבוד עם data flow graphs, ולהפוך אותם שירוצו על מערכות מקביליות בצורה מאוד טובה ומאוד יעילה. האמת היא שMLIR התחיל מהתחום הזה של דיפ, אבל היום משתמשים בו לכל מיני דברים בתעשייה, שוב ברמה הכי רחבה של שימוש בקומפיילרים. אז אם אנחנו נסתכל על התרשים הזה שראינו קודם, ונרחיב אותו לאיפה MLIR נכנס עכשיו פה בתמונה, אנחנו יכולים לראות שחלק מהדברים נשארו כמו מקודם, באיזו סכמה גדולה. אתם רואים פה שבצד ימין שמתי כבר סוגי דיווייסים, ולא שמתי ממש מי ייצר איזה דיווייס, כי יש כל כך הרבה, ויש כל כך הרבה סוגים, שזה כבר לא רלוונטי to list all of them. ומצד שמאל, בצד שהוא כאילו דומה לפרונט-אנד, אז כן, צריך לקחת את כל הייצוגים האלה בכל התשתיות, בכל הפריימורקים, ולהעביר אותם לגרף ואיכשהו לעבוד איתם, אבל זה כבר לא נורא חשוב אם זה פייתון, כאילו זה לא הנקודה באיזה שפת תכנות זה. הנקודה היא עכשיו איזה גרף הוא מגדיר ואיך הגרף נראה ומה הארכיטקטורה שעכשיו אנחנו מנסים לקמפל ולאפטם. ומה שיש פה באמצע זה בדיוק כמו שהם multi-level intermediate representation. ופה זה חידוד שאם הבנו LLVM קודם, זה חשוב לעשות אותו ולהבין מה הכוח של הדבר הזה. LLVM אפשר לומר שהוא instruction-based IR, שזה אומר שהוא מאוד מוכוון לאינסטרקשן שהמכונה ירוץ עליו, וזה מה שהIR מייצג, וזה סוג האופטימיזציות שהוא עושה בצורה הכי טובה. ועדיין יש לו מקום, כן? אתם רואים את זה פה. עובדים עם MLIR, ותכף נראה ששאר הדרך יכולה לחזור ל-LLVM והלאה, כמו שהיה עד עכשיו. אבל אני חושבת שהתובנה הכי גדולה של MLIR זה להגיד, זה operation-based IR, ותכף ניכנס לזה עוד קצת. אז המטרה היא להסתכל קצת בזום אאוט על דברים שאנחנו עושים. הפעולות עכשיו יותר גדולות ויותר מורכבות. זה לא לולאה אחת שאני כתבתי ואם הקוד היה בפנים או בחוץ. כאילו, דאטה סיינטיסטים לא כותבים את הלולאות. כאילו, זה לא כך נראית העבודה שלהם. באמת מדובר פה באיזה גרף חישובי ענק שעכשיו צריך לעבוד איתו בצורה אחרת. אז הבנו את זה, אנחנו מבינים את מרחב הבעיה בצורה מעולה, ובואו ניכנס קצת לפרטים ונראה מה זה אומר. אז אוקיי, הקונספט הכי פשוט ב-MLIR זה אופריישן, פעולה.
יש אוסף של פעולות, תכף אנחנו ממש נסתכל עליהם, וכשיש לנו אוסף של פעולות, אנחנו אומרים, אוקיי, לפעולות האלה יש איזשהו מכנה משותף, אנחנו נקבץ אותם לכדי דיאלקט. עכשיו, הבחירה במילה דיאלקט היא בחירה יפה, הם אומרים ככה, הרי אם ג'אווה לא מדבר עם CPP באותו קוד, נכון? זה שפה אחת וזה שפה אחרת. אבל ב-MLIR, דיאלקטים מדברים אחד עם השני וחיים אחד עם השני. כמו בדיאלקטים, שהדיאלקט שלי אחד ושלכם טיפה אחר, ואנחנו נבין אחד את השנייה. אז שוב, הקונספט הכי בסיסי זה פעולה, זה אופריישן, וכשאנחנו נקבץ אותם ביחד, אנחנו נקבל דיאלקט. וכמו בקומפיילרים, שכל פעם הם עוברים שלב שלב על הייצוג ועושים משהו. הם עושים איזה שינוי, הם עושים איזה אופטימיזציה, הם עושים איזושהי אנליזה שאחר כך תשמש לאיזה אופטימיזציה. עוברים ככה, קומפיילר פס אחרי קומפיילר פס. אנחנו נעשה את אותו דבר בשביל לעשות אופטימיזציות ב-MLIR. כשיש עכשיו מונח שאומר מדיאלקט לדיאלקט, אנחנו נעשה lowering. אנחנו נוריד מדיאלקט אחד לדיאלקט אחר, עד הנקודה שבה אנחנו נרצה לעצור, או שאנחנו נבחר להשתמש בה. אז מה זה operation? כן, זה נשמע נורא אבסטרקטי. ומה שיפה ב-MLIR, שאופריישן באמת יכול להיות כמעט כל דבר שהמהנדס או המהנדסת יחליטו שהם רוצים לעבוד איתה. זה יכול להיות קונספט מאוד מאוד גדול, כמו הגדרה של פונקציה. כן? פונקציה יכולה להיות דבר מאוד גדול. זה יכול להיות function call בפלואו של הקוד. זה יכול להיות הקצאה של buffer. נכון? דיברנו על כל מיני סוגי בעיות קודם, אז כל מיני קונספטים יכולים להיות operations ב-MLIR שקשורים לזה. זה יכול להיות slicing מבאפר, להסתכל על באפר בחתיכות. זה יכול להיות יצירת פרוסס, כן? זה יכול להיות רעיונות מאוד ב-high-level, מאוד גדולים. אבל באותו מידה, אם זה מתאים לדיזיין שלכם, אז operation יכול להיות משהו מאוד מאוד קטן וספציפי, כמו למשל, העיקרון הלוגי של המונח add או sub, בלי קשר לשפת תכנות, בלי קשר לחומרה, פשוט add. זה יכול להיות משהו שהוא כן ספציפי לחומרה, כמו ב-LLVM, זה יכול באמת לייצג איזה instruction, זה יכול להיות לקנפג רגיסטר, בסדר? זה יכול להיות ממש מונח קטן, זה יכול להיות שער לוגי של חומרה. מה שיפה ב-MLIR זה שהיא מערכת מאוד אקסטנדבילית, ומה שאתם תחליטו שיהיה אופריישן שאתם רוצים לעבוד איתו, לעשות עליו טרנספורמציות, לעשות עליו תרגומים, זה יהיה אופריישן שלכם. מה שכן, זו תשתית שיש גם דברים שהיא נותנת לכם להגדיר בצורה מסודרת, למשל כל מיני traits של מאפיינים על אופריישן. למשל, אם אני רוצה לעשות add, אני יכולה להחליט שהאינפוטים והאוטפוט צריך להיות מאותו סוג. זאת אומרת, אני יכולה איכשהו לאפיין את האופריישן בצורה יותר גנרית, או להגיד הוא מממש אינטרפייס מסוים, כדי שאחר כך דברים אחרים יוכלו לרוץ בפלטפורמה כפלטפורמה ולקבל, אני אכתוב אופרטורים מסוימים, אבל אולי אני אוכל לקבל בחינם דברים אחרים מהפריימוורק. אז זה operations. יש טוטוריאל מעולה, שנקרא The Toy Tutorial, כאילו דוגמת צעצוע, באתר של MLIR, ואם אתם רוצים שההרצאה מעניינת, לכו ותבדקו את זה מיד אחר כך. ופה יש דוגמה לאיך אפשר להגדיר אופרטור. שוב, גם MLIR הוא פריימוורק, שזה אומר שאנחנו נכתוב מעט קוד, וייצרו לנו מאחורה קוד אחר. זה ספציפית בפורמט של טייבל ג'ן, שבא גם כן מהעולם הזה של LLVM. ופה בצורה מאוד פשוטה, כולל שהדוקומנטציה היא כבר חלק מהאופרטור, אנחנו מגדירים constant op. אם תשימו לב לאותיות הקטנות, אתם תראו שבארגומנט הוא מקבל בתור input איזשהו value, שהוא floating point של 64 ביט, והוא מוציא טנזור. זאת אומרת, הוא משכפל אותו, מוציא אותו גדול. אבל זה דרך ממש קלה ופשוטה להגדיר איזשהו אופרטור בכמה שורות של קוד. מעולה, אז הבנו שיש אבני בסיס והם האופרטורים, ואנחנו לוקחים אותם ומקבצים אותם לכדי דיאלקט. ובעצם הדיאלקטים שלנו זה איך שאנחנו מרחיבים את המנגנון של MLIR. אז כמו שאמרנו כבר, דיאלקטים מורכבים מ-operations, יש להם גם attributes שאפשר להגדיר להם, וגם אפשר להגדיר טייפים ספציפיים. אחד מהדברים היפים ב-MLIR זה שאפשר להגדיל את ה-type system לאיזה טייפ שאתם צריכים. אז זה גם משהו שיכול להיות חלק מדיאלקט. ומה שחשוב שוב פה, זה שנכון, חלק מהאופרטורים אולי אפשר להסתכל עליהם באיזושהי צורה היררכית, של יש משהו יותר גדול והוא הולך ונפרט לדברים יותר קטנים. אבל במובן מסוים אפשר גם להגיד שהדיאלקטים מאפשרים פשוט להסתכל ברמות אבסטרקציה שונות, כאילו דרך משקפיים אחרות על אותם הדברים. אז זה לא חייב להיות שיש שם היררכיה. זהו, אז זה הנקודה החשובה להבין על זה. והעניין, שוב, ב-MLIR, כמו שאמרנו, דיאלקטים חיים ביחד, אז בניגוד למשל, כשאנחנו עבדנו עד עכשיו עם LLVM, כתבנו ב-C, כל הקוד היה ב-C,
העברנו אותו, עשינו לו תרגום, נניח ל-LLVMIR, עכשיו הכל כתוב ב-LLVMIR, ורק בזה זה מדבר, העברנו אותו לשפת מכונה, עכשיו הכל כתוב בשפת מכונה, אין שום דבר שמתערבב. הקונספט של MLIR אומר, לא, אנחנו יכולים ביחד, באותו intermediate representation, להסתכל על כמה רמות אבסטרקציה שונות. תכף נראה דוגמאות. אז שוב, בצורה מאוד קלה ופשוטה, אנחנו מגדירים דיאלקט, טכני דיאלקטים הם namespaces, בסדר? כאילו זה בסוף מתמפה לאובייקטים ב-C++. אנחנו רואים את זה בתצורה של כמו assembly וזה קרי, אבל בסוף יש אובייקטים מאחורי זה, וזה בסוף הרי גרף חישובי כזה, נכון? וגם בצורה מאוד פשוטה, אנחנו נותנים לזה שם, יש toy dialect, יורש מדיאלקט, כאילו, שוב, הכל מאוד קל ופשוט להגדיר, כי לזה מיועדת הפלטפורמה הזו. אז אוקיי, דיברנו תיאורטית, לי מאוד עוזר להבין מה יש שם כבר בחוץ. MLIR הוא פרויקט אופן סורס, אם אתם תפתחו אותו, דיברנו עכשיו תיאורטית, איך בפועל, מה זה אומר שיש שם? מה שאתם רואים פה, פתוח הכל דוקומנטציה, יכולים להיכנס אחר כך לאתר ולראות, אבל מה שמעניין אותי שתשימו לב אליו, שזה בדיוק מה שדיברנו. יש דברים שהם מאוד קטנים, למשל בסטנדרט דיאלקט, שהאמת שיש בו כל מיני דברים, והם עכשיו מוצאים אותו לאט לאט לדיאלקטים יותר ספציפיים, אבל יש שם כל מיני פעולות כמו div, division, נג, כן, פעולות לוגיות, אור. זה יכול להיות משהו מאוד מאוד קטן, וזה יהיה הסטנדרט דיאלקט. אפשר להגיד שהמט דיאלקט זה כאילו, אוקיי, פה יש כבר פעולות קצת יותר מסובכות, סינוסים, קוסינוסים, כן, כל מיני דברים של מתמטיקה. אז אתם יכולים לראות איך כל אחד מהם הוא אופריישן, וזה מתרכז יחד לדיאלקט, ותכף תראו שאנחנו נעשה המרות מאחד לשני. אבל כמו שאמרנו קודם, דיאלקטים יכולים גם לייצג דברים אחרים לגמרי. למשל, GPU דיאלקט. שיעשה כל מיני פעולות, או ידמה כל מיני פעולות, קצת בצורה דומה לקודה, אוקיי? או וקטור דיאלקט, כן? נכון, בסוף שאנחנו עובדים ב-GPUs, או בעולם הזה של דיפ, אנחנו לא עושים פעולה-פעולה. אנחנו תמיד עובדים על איזה וקטור של הרבה מאוד יחודות, ועושים את הכל ביחד, אחרת זה לא ירוץ לעולם. אז יש פה כל מיני פעולות שתומכות בזה, וזה כבר באמת פעולות של זיכרון, הן לא היו קשורות לפעולות אחרות. אין כאן איזה הגבלה, זה לא כמו, כאילו, זה לא צר, זה מאוד רחב, ואפשר להגדיר את זה בהרבה מאוד צורות. ו-LLVM דיאלקט זה נקודה קטנה ומעניינת שהיא דיאלקט בתוך MLIR שהוא מייצג את LLVM. הוא ממש משקף את ה-IR של LLVM, ככה שאחר כך אפשר בצורה חלקה לצאת החוצה. מונחים קטנים שהם הטרמינולוגיה של MLIR, שלא בהכרח זהים לדברים בחוץ. ב-MLIR הם עושים הבחנה בין translation ל-conversion. Translation, התרגום, זה אם אני באתי מבחוץ ואני נכנסת לתוך MLIR, נניח היה לי איזה גרף ואני ממירה אותו ל-MLIR, זה יהיה importing. עשיתי כל מיני פעולות ב-MLIR, אני יוצאת החוצה, נניח ל-LLVMIR, זה יהיה exporting, וכל מה שהוא באמצע זה יהיה conversionים. אז conversionים זה באמת לעבור מדיאלקט לדיאלקט ב-MLIR. המונח שהכי חשוב להכיר זה partial lowering, וגם נקרא progressive lowering. זה בדיוק העיקרון הזה, שאני לא חייבת לקחת את כל הדיאלקט הזה ולהעביר את כולו לדיאלקט אחר. אני יכולה להעביר אותו לכמה דיאלקטים שונים, אני יכולה להעביר אותו מתוך הדיאלקט הזה אל תוך עצמו לפעולות אחרות. כל אופרטור בסוף בדיאלקט מסוים מתמפה או לאופרטור אחר, או לסט של אופרטורים, או מאותו דיאלקט, או מכמה דיאלקטים שונים. וזה מה שגורם לזה לחיות יפה ביחד. אז שוב, זה פרינט סקרין מהטוטוריאל, הטוי טוטוריאל שעשה עליו. מה שאתם רואים פה, זה המחישו בצורה מאוד יפה מה זה progressive lowering. יש לי את הטוי AST, ה-abstract syntax tree, כן? נניח שהייתה לי שפה שהיא טוי, ואני מייצגת אותו בתוך MLIR, בתוך דיאלקט של טוי IR, מה שראינו שהגדרנו קודם. ואחר כך את הפעולות שלו אני יכולה להוריד לכל מיני דברים. אני יכולה להוריד את זה ל-affine, אני יכולה להוריד את זה ל-standard dialect, מ-Fine אני יכולה להוריד את זה לסטנדרט קונטרול פלואו, משם לסטנדרט. מה שכן, פה בסוף יש full lowering, כאילו בסוף הם כן עושים full lowering ל-LLVMIR, ומ-LLVMIR, אקספורט החוצה ל-LLVM. אז פה יש קצת דוגמה של איך ה-IR נראה, ובעיקר עם החצים אני רוצה שתראו, יש פה הפרפיקס, ה-Fine נקודה, או לא יודע, toy נקודה שרואים בפרינט למטה, זה אומר, זה בדיאלקט הזה וזה בדיאלקט אחר. הסטנדרט אין אותה נקודה בהתחלה. אז אתם ממש רואים פה שמה שדיברנו קודם בתיאוריה הוא ממש חי באותו IR. אז התמונה הגדולה שאתם רואים זה בשלב ההתחלתי,
אחר כך עשינו כל מיני לואורינג, הקוד כבר נהיה נורא גדול, חתכתי לכם רק חלק קטן מתוצר של אחד הפסים האחרים, אתם באמת יכולים לראות שזה לא, זה ככה עובד בפועל. אז אם נסכם, ואם גם נזכור מה שלמדנו קודם על LLVM, ונראה איזה הבדלים ואיזה שינויים היה צריך לעשות כדי שהקומפיילר הזה או התשתית הזו תהיה, תוכל לטפל בבעיות יותר נרחבות מתשתיות שהיום יש של קומפילציה בתחום הזה. MLIR הוא מולטי-לבל אינטרמידייט רפרזנטיישן, הוא מולטי-סטייג' קומפיילר, הוא לא 3-stage קומפיילר כמו שראינו קודם שיכולנו לחתוך, אלא הוא מאפשר בעצמו את כל השלבים האלה, איך שאתם תגדירו. יש לו תהליך של אימפורט ל-MLIR, בפנים בין הדיאלקטים יש קונברז'נים, מ-MLIR יש אקספורט החוצה, הוא מאוד מאוד extendable, בשביל זה הוא נועד ובשביל זה הוא דיזיינד, הוא דיזיינד לעשות partial lowering, וכל פעם שכל הדברים האלה יחיו ביחד, הוא התחיל בתור טכנולוגיה של גוגל, אבל הוא היום open source תחת LLVM, ובאותו מידה הוא משתמש בהרבה מהתשתיות והכלים שיש ל-LLVM מבחינת debug tools ודברים כאלה. אז אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם היום שדיפ לרנינג זה לא מסיבה סגורה לדאטה סיינטיסטים בלבד, שיש הרבה בעיות אינג'ינריות מאוד מאוד מעניינות בתחום הזה של תשתיות, וזהו, תודה על ההקשבה שלכם. כן. אז האמת היא שהן נכנסות בכל שלב, כי בעצם אנחנו עושים שני דברים, יש לנו את הקונברז'נים, אבל בין קונברז'ן לקונברז'ן, כל הסיבה שהדיאלקט שם זה שתוכל לעשות איזה אופטימיזציה וטרנספורמציה שאתה רוצה. כאילו, היום מה שרציתי להראות זה יותר כאילו את הארכיטקטורה, את המבנה, אבל המטרה שיש לך למשל ל-GPU דיאלקט, זה כדי שתוכל לעשות אופטימיזציות ספציפיות שאתה מכיר ואתה יכול לעשות שם. אז זה כמו כל קומפיילר רגיל, כאילו, פשוט פסים שעוברים על ה-IR, עושים אופטימיזציות וממשיכים עליה ממש באותו צורה. נכון, זו נקודה טובה. אז התשתית מגדירה מה אפשר לעשות. אתה בדרך כלל תעשה את האופטימיזציות על הדיאלקט שלך, ולא תיגע בדברים אחרים. אתה צריך לקבל IR תקין, בסוף האופטימיזציה שלך להחזיר IR תקין, ויש הגדרות, זה נורא דיטיילס, אבל יש הגדרות איזה סוג שינויים אפשר לעשות. הרי גם חלק מהלואורינג הם בסוף אופטימיזציות. אם אני עוברת מייצוג אחד לייצוג אחר, כנראה עשיתי משהו, שיפרתי משהו, או שיניתי משהו בתהליך הזה. אז כן, זה כל הזמן. כן. יש אימפורטינג לבפנים, שבאמת יש איזשהו ייצוג של גרף אחד שם, ואתה צריך לייצג ב-MLIR את הגרף בצורה אחרת. יש דיאלקטים של טנזר פלור. נכון. נכון, יש איזשהו פרונטנד, מישהו מטפל בקוד. חלק מהדברים הם אופן סורס ואתה לגמרי יכול לפתוח ולראות, אבל באמת לחלק מהפריימורקים, בעיקר בגוגל, שהם עובדים עם הטכנולוגיה הזו, הם בדיוק עושים את הדיאלקטים האלה שעושים את המעבר. אז אתה תראה דיאלקטים שזה מה שהם מממשים. הם באים מטנזור פלואו והם צריכים לעשות אימפורט לגרף לצורה של MLIR, ויש דיאלקטים שזה מה שהם עושים. מעבירים למה? לא שמעתי. אז זה תלוי בך וכל אחד מה שהוא עושה. אפשר להעביר ל-LVM, אבל אם לך יש איזשהו היגיון להגדיר IR מסוים, שעושה לך היגיון עם אופרשנים מסוימים, ואתה תיקח ותעשה עם זה מה שאתה רוצה בחומרה שלך, או אתה לא חייב לרדת ל-LVM. אתה יכול, אבל לא חייב. לא, עשית הרבה מאוד אופטימיזציות בדרך. הגעת בסוף מאוד למטה, אבל ברמות היותר גבוהות וברמות אבסטרקציה יותר גבוהות, יכולת לעשות דברים שאתה לא יכול לעשות, או שמאוד מאוד קשה לעשות ברמת ה-LLVM היה. ושם הכוח של הדבר הזה. אוקיי, תודה לכם.